טוב, אז היום אנחנו עושים טעימה עיוורת. טוב, נו, בחייאת, אני לא צריכה את זה, אני באמת עיוורת. אז היום נעשה את מבחן הקולה. בואו נראה מה יש לנו כאן. 1, 2, 3, 4. אז זה 4 פחיות, בקבוק קטן ובקבוק גדול. אז מזגו לי את הקולה, כי אני מוגבלת, ולא הצלחתי למזוג לעצמי. אני אטעם, אני אנסה להבין מה זה מה, ונראה אם זה יעבוד. טעים לי. אם טעים לי זה בטח עם סוכרזית. לא יודעת מה זה, אני מניחה שזה דיאט או זירו קולה. אני לא יודעת מה זה, אבל זה כאילו מתוק יותר, גם פחות גזם נראה לי רגע. הכי מצחיק בסוף זה הקוקה קולה הרגילה. לא יודעת, זה מתוק, זה גם עם סוכרזית. בא לי להגיד פפסי מקס. זאת... רגע. יש לה טעם לוואי. לא יודעת מה זה. איך, זאת דוחה. יש לה ריח של רצפז של הבית. יואו, מזעזעת. מי שתה את הקולה הזאת, אלוהים? רגע, איפה המים שלי? אני חייבת. זה היה נורא. בואו ניתן את זה. גם סוכרזית? אולי? מתוקה. מאוד. בא לי גם על זה להגיד פפסי מקס. קשה לי להאמין שיש דבר כזה לקוקה קולה. היא ממש מתוקה, ממש. אני לא יודעת מה זה. נלך לאחרונה. לזאת אין גזם. לא, מיץ. אני לא יודעת מה מזה זה מה. זאת הרגילה. זאת הרגילה. זאת מתוקה. וואי. זאת דיאט, זאת קולה, וזו זירו. לא? לא. טוב, זאת הייתה טעימה עיוורת עם... באמת עיוורת. תגידו, אחרי יש טעימה חירשת? עם חירשת?